בוקר טוב לכולם. מי שלא מכיר, זאת חתכונית הדקל, זאת חרק שאחראי למותם של אלפי אם לא עשרות אלפי עצים מסוג דקל בארץ ישראל. החרק הזה מגיע בתעופה, נכנס לתוך הצמרת העץ, מטיל ביצים, יולד זכלים, ואחרי שהוא עושה את כל מה שהוא עושה, בין 300 ל-500 זכלים, תוך 3 שבועות עד חודש, עץ הדקל שלכם מת. היא לא סתם הגיעה לכאן, יש לנו כאן מלכודת עם חומר משיכה שמושך אותה לכאן. כמו שאתם רואים, היא לא הגיעה למלכודת, היא הגיעה ליד המלכודת. היא גם עפה פה כמה דקות עד שהיא מצאה את המלכודת. ואם היה פה איזשהו עץ דקל, היא הייתה יכולה ללכת גם לעץ הדקל. הסקרים אומרים ש-50% מהחתכוניות הולכים לעצי הדקל ו-50% הולכים למלכודות. אז צריך להיות זהירים עם הדבר הזה. בוא, הנה, שתוכלו לראות אותה מקרוב, איך היא נראית, שתדעו. זאת היא חתכונית הדקל, זה הסימנים שיש לה על השריון, עם הכוכבים האלה, מה שיש לה, הסימנים השחורים על החזית, הפסים לאורך הגוף, שתדעו לזהות אותה. יש עוד 2,000 מינים של חתכוניות, היא די מיוחדת ודי יפה וקשה מאוד לפספס אותה. אז נתקלתם בחתכונית הדקל או טיפולים מונעים לעצי דקל נגד החתכונית, תוכלו לצלצל אלינו ל-0523-515-382. היא עדיין חיה ועדיין מחפשת איזשהו עץ.